מקסימום הון. תתחיל ליהנות. גבר, לפעמים החיים מסובבים אותנו לכיוונים משונים. חלק מוצלחים יותר וחלק פחות. אבל יש דבר אחד שבו אתה ודאי לא מוכן להתפשר. תחושת הגבריות שלך. הצורך להיות כפי שתוכננת ברגעים החשובים והטבעיים ביותר. עם האישה שאתה אוהב. אתה בטח זוכר כמה נהנית מהתחושה המשקרת של הגשמת הגבריות. אז מגיע לך לשוב וליהנות. מקסימום הון הינה פורמולה צמחית 100% טבעית, הנותנת מענה טיפולי יעיל וארוך טווח להתמודדות עם לחצים, עייפות, חוסר חשק ואתגרי הגיל, על ידי חיזוק ההון הגברי להגשמה מלאה של הגבריות הטבועה בך. מקסימום הון הינו מוצר טיפולי טבעי משולב, הכולל קפסולות לבליה ומשחה למריחה, לתוצאות אופטימליות ביותר וללא תופעות לוואי. מקסימום הון כמוצר טיפולי איכותי, מותאם לגברים המתמודדים בנוסף עם בעיות לחץ דם, סוכרת ועודף קולסטרול, ואינה מצריכה מרשם רופא. הפורמולה מיוצרת במפעל ישראלי המפוקח על ידי משרד הבריאות, ועומדת בתקני הייצור המחמירים ביותר ובכללם תקן GMP ואיזו 9001. ובעל תעודת הכשר. מקסימום הון משווקת בישראל כבר מספר שנים וסייעה לעשרות אלפי גברים להדליק מחדש את הגבריות שמעט קבתה. מקסימום הון משווקת בשיווק ישיר בלבד כדי לשמור על שירות ברמה הגבוהה ביותר. הזמן היום, קבל היום. וכמובן שההזמנות הן דיסקרטיות לחלוטין. אז הגיע הזמן להפסיק להתגעגע לימים בהם הגשמת את עצמך בצורה העמוקה ביותר. גם לך וגם לזוגתך מגיע לחזור לאותם ימים וליהנות מחיי מין עשירים, מספקים ובריאים. ולך מגיע להחזיר את הזיק שמעט קבע, לחזק את הביטחון העצמי ולחזור להיות הגבר שתמיד חלמת להיות. מקסימום הון, תתחיל ליהנות.